פרויקט הדלי סמסון הותנע בשנת 2012, פרויקט שבמסגרתו פותחו שלושה לוויינים זהירים שאנחנו קוראים להם ננו לוויינים. הרעיון בפרויקט הזה היה למעשה להוכיח מספר טכנולוגיות שקשורות בלוויינות זהירה. פרויקט הדלי סמסון הוא דוגמה נפלאה ומרגשת לשילוב מוצלח בין מדע וטכנולוגיה ולתרגום של רעיונות חדשניים לכדי מערכות אפקטיביות התורמות לאנושות. יש כאן פעילות אוטונומית של לוויינים קטנים, שזה חידוש אחד, והחידוש השני זה טיסת מבנה של להקת לוויינים, שכולם ביחד עובדים כדי לבצע משימה אחת. אנחנו מקטינים את הלוויינים, בעצם אנחנו באופן טבעי מורידים היכולות שלהם. פרויקט הדלי סמסון פורץ דרך במובן הזה, משום שהוא יוכיח בפעם הראשונה בעולם שאפשר לבצע משימה של לוויין אחד גדול ומסיבי באמצעות מספר לוויינים מתוחכמים, קטנים, אוטונומיים, עתירי טכנולוגיה. אחד היישומים שהוא מאוד נפוץ זה חיפוש והצלה. ניתן בעזרת חיפושים לגלות את המיקום המדויק. Ce projet est donc unique pour la Fondation Adelis, dans le sens où il incarne l'esprit, le génie et la force d'Israël. En effet, il met en valeur les atouts technologiques et scientifiques d'Israël et permet à notre pays d'être présent sur la scène mondiale, dans le domaine de l'aérospatiale, et tout ça avec un budget très modeste et dans un cadre universitaire. מדובר בקפיצת מדרגה ביכולותיהם של הטכניון ושל מדינת ישראל כולה בתחום של לוויינות זהירה. קודם כל, הפרויקט נולד באקדמיה. הטכניון זה אחד מהמוסדות האקדמיים המובילים בארץ בתחומי ההנדסה, ומבוצעים בו גם מחקרים בסיסיים וגם מחקרים הנדסיים, אז מאוד טבעי שפרויקט מהסוג הזה יהיה בטכניון. Nous soutenons la recherche scientifique et médicale, nous soutenons l'excellence, parce que c'est la science qui a fait changer le monde, c'est la science et ses découvertes qui apportent un bienfait à l'humanité. Le projet Samson est une exemple de la collaboration de la recherche qui a commencé à la recherche et qui a commencé à la recherche de la Il est d'autant plus important, en ces temps difficiles, de faire rêver les jeunes et de leur donner goût à la science et aux sciences aérospatiales. Les pieds sur la terre d'Israël et la tête dans les étoiles. Merageh, c'est un understatement. C'est un jour très, très spécial. Nous venons à la chalal, et chaque fois que nous mérimons les yeux à la chamaïm, nous pouvons être très, très gaïs. בזה ששלושה לוויינים שלנו מסתובבים להם שם.